שלום לכולם, אני טל רמון, הבן של אילן רמון, האסטרונאוט הישראלי הראשון, והבן של רונה רמון, אח של אסף רמון, זיכרונם לברכה. אני בא לקהילה שלכם, ככה לשתף את הסיפור האישי שלי, ולנגן לכם שירים שהפכו להיות פסקול החיים שלנו. אני מקווה שתגיעו, הולך להיות מהמם, הולך להיות מרגש. ואתם הולכים להיחשף לדברים שעוד לא הכרתם, אז אני בטוח שיהיה לכם מעניין. נתראה.